היום אנחנו נדגים לכם לוח של הנצחה שמיועד לבית כנסת ולכל מיני מקומות ציבוריים שאפשר להקדיש אותו לעילוי נשמת או סתם ככה שיהיה בכל מיני מקומות ששם אתם יכולים לראות את כל הזמנים של הבית כנסת, זה זריחה, שקיעה, זמני תפילות. אתם רואים פה על המסך את המסך איכשהו אצלי נמצא בבית כנסת, זה יכול להיות כמובן במסך גדול ומיוחד. תראו איך מתחלף כל פעם נושא אחר שאפשר, שזה עובר כמובן באופן אוטומט ואפשר תכף אנחנו גם נעבוד, נראה איך אנחנו עובדים עם התוכנה הזאת בכדי להתקן אותה ולהוסיף דברים או למחוק דברים. כמו שאתם רואים עכשיו זה הלכה יומית שאפשר לשים את זה. פטירת צדיקים, הכל מתעדכן באופן אוטומטי ל-50 שנה הבאות. אפשר להגדיר את המהירות של המסכים. פה זה ההודעות כמו שאתם רואים, בית כנסת שערי תקווה, היכל הקודש ונערך שיפוץ בעזרת בית הכנסת, להודיע לציבור. פה זה הנצחה הראשונית של המסך, לוח זיכרון, נתרם, לעילוי נשמת וכו'. יכול להיות דבר מאוד מיוחד לעילוי נשמת. פה אתם רואים את השקיעה, הזריחה ואת צורת הלבנה, איך שהיא נמצאת כרגע, שעון גדול, זמני התפילה. העדכון של התוכנה הוא פשוט, נכנסים להגדרות האלה כמו שאתם רואים, יש הגדרות של מסך הודעות, דוגמה זמני תפילה, אז פה אתם יכולים לעדכן את המניין הראשון, מניין שני, מניין א', יש לכם את ההקדשה הראשונית, פה אתם יכולים כמובן לשחק עם זה ולכתוב כל דבר שאתם רוצים, כל יום לעילוי נשמת מישהו אחר או כל מיני דברים כאלה. יש לכם פה את המסך שבת, לעדכן את התפילות בשבת. אפשר לעדכן את כל דבר ודבר בפשטות, מסך קל. השקענו על התוכנה הזאת המון המון זמן וידע בכדי שיהיה בבית הכנסת משהו מיוחד וחדשני. כמובן שניתן להשיג את המסך הזה, את המסך אתם צריכים לקנות, אבל את התוכנה ואת המעבד של התוכנה ניתן להשיג במכון הקודש 08-855-1154. אפשר לעשות את התוכנה הזאת על מסכים גדולים, מסכים קטנים, תלוי כל אחד כמה שרוצה, וגם ניתן לרהט את המסך בתוך מסגרת מיוחדת שתוכל להתאים לריהוט של בית הכנסת.